חוף מציצים, חוף בורגרשוב או בת ים. האייקון הבא של בת ים. בואו ותראו. בת ים בסוף לא התמזגה עם תל אביב לעיר אחת, אבל היא הופכת לעיר מתחדשת שתהפוך בסוף למקשה אחת עם העיר בלי הפסקה. איך מציבים רף חדש שמשדר פרימיום תל אביבי? לוקחים מגדל איקוני חדש במיקום מרכזי הטוב בעיר, הכל במרחק הליכה לים, ופסע מתחנת הרכבת הקלה ליד מוסדות חינוך מעולים. בחרנו בפרויקט חדש ומיוחד של קבוצת אבגד, חברה ציבורית הבונה בכל הארץ. בלוקיישן מנצח ברחוב בלפור במגדל בין 25 קומות עם מגוון דירות מעוצבות שמשקיפות אל הים, הלובי המרווח, מועדון הדיירים, לאונג' העסקים ובתי הקפה, המסעדות והחנויות שמביאים את היוקרה התל אביבית לבת ים. אז בואו איתי ותראו איך משנעים יוקרה בישראל. בת ים מתעוררת, אנחנו רואים את זה בשנים האחרונות, יש לנו את מערכת החינוך הכי טובה ביפר בישראל, ובעיקר יש לנו פה התחדשות עירונית שמאפשרת גם לבת ימים ותיקים לשפר דיור וגם למשוך לפה צעירים מחוץ לבת ים שמחפשים איכות חיים, מחפשים גם לפעמים לצאת מתל אביב ולבוא לפה. בת ים, אפשר לקרוא לה שכונה של תל אביב, הרבה אוכלוסייה רוצה לגור במקומות האלה. גם דירות יופרה מתפתחים בה יפה מאוד. יש סיכוי טוב מאוד לפתח מגדל יופרה בתוך מרכז בת ים, יש בה ביקושים והמחירים טובים. העיר בת ים גדלה ומתרחבת, אם זה בהתחדשות עירונית, אם זה במגדלים, וכשמדובר במגדל, מדובר במגדל שהוא ברמה של המגדלים של תל אביב. אין ספק שיהפוך לאייקון. אם אתם רוצים להתקרב לתל אביב, לגור במגדל בבת ים, זה הדבר הנכון לעשות. הכוונה הייתה ליצור אייקון תל אביבי בבת ים. הרעיון הוא לא היה לתת פתרון מגורים, אלא חוויה של מגורים. כל הדירות פונות לים. הבניין הוא בניין ירוק, גם פסיבי וגם אקטיבי. בידוד טרמי נכון, שמשפיע כמובן על חללי הפנים. השימוש באותו מערכת של חזית כפולה נותן לו הצללה ונראות שהיא לא דומה לשום פרויקט שנמצא היום בטווח הנראה לעין. אבגד היא חברה מובילה בתחום ההתחדשות העירונית. אנחנו נמצאים פה ברחוב בלפור, 4 רחובות מהים, על שדרת העצמאות. מבחינתנו הבניין הזה היה יכול להיבנות בשדרות רוטשילד בתל אביב. ככה התייחסנו אליו, היוקרתיות של הבניין והחומרים שבחרנו להשקיע בבניין. אחד מסודות ההצלחה של אבגד הוא הדגש על חוויית מגורים של הדיירים והקהילה. במגדל חדר דיירים מפואר, אולם קולנוע, גינה קטנה בעורף הבניין, מכל מרפסת בקומות הגבוהות, צופים בנוף הפתוח על הים. וכל היתרונות ביחד מציעים את חוויית המגורים הטובה ביותר בבת ים. המרחק בסוף בין תחנת הרכבת הקלה לרוטשילד אולי רבע שעה, אבל המרחק בין מגדלי היוקרה שנייה. בת ים הופכת תל אביב.